שלום לכולם. כאן ארז גאון עם החדשות המטורפות להיום. יש לי חבר ממש טוב שחוגג היום יום הולדת 17. מה? תנחשו מי זה? אולי זה אביב? לא. אולי זאת גלי? לא. תן לי רמז. תנו לי ב'. תנו לי ו'. תנו לי עין. תנו לי זין. מה יצא? בוז! די! בוז, יש לו היום יום הולדת? וואו! היום יום הולדת! היום יום הולדת. היום יום הולדת לבועז! היום יום הולדת! היום יום הולדת! היום יום הולדת לבועז! היי, חג לא שמח, חזר לא פורח, היום יום הולדת לבועז! היי! היום יום הולדת לבועז! בועז, אנחנו אוהבים אותך! אנחנו ממש ממש שמחים שאתה חבר שלנו, ואני התחפשתי כדי שלא תזהה אותי, בועז, כדי שלא תברח ממני, אז אני התחפשתי. אנחנו אוהבים אותך! אוהבים אותך! להתראות! חג לא שמח וזר לא פורח, אנחנו מסייפים אבל זה לא נורא. חג לא שמח וזר לא פורח, היום יום הולדת לבועזי. עד כאן החדשות להיום. שיהיה לנו ערב שקט, בשורות טובות.